שלום שלום וערב טוב, היי שרון. היי אורי. סיפור מיוחד במינו היום, נכון? כן, שונה, ומרגש, כן. כן, שונה, שונה לגמרי. את מבט לאחור נייחד הערב לסיפור אישי. ההמתנה והחרדה לגורלו של שבוי במצרים, הנה. אי אפשר לדעת, בינתיים מחכים, את יודעת, עומדים. חנה פיינשטיין ושני בניה לא יודעים מה עלה בגורלו של בני, אבי המשפחה ולוחם באחד המעוזים בתעלה. הידיעות הראשונות על גורל הלוחמים במוצב ליטוף לא מעודדות. תמונות ראשונות של חלק מהלוחמים בשבי המצרי מתפרסמות. חנה מזהה את בעלה באחת התמונות. בני פיינשטיין חי, הוא שבוי בידי המצרים. אבא בבירון. השאלה עכשיו, מתי יגיע בני הביתה? ההמתנה לשחרור ארוכה ומורטת עצבים. רוצה לראות אותו, זהו. ויש סוף טוב לסיפור הזה. בני פיינשטיין חוזר הביתה אל משפחתו. מצלמת הטלוויזיה מלווה את הרגעים המרגשים. על הסיפור המיוחד הזה הערב במבט לאחור. מיד מתחילים. כן, מסוג הסיפורים הכל כך מרגשים, שלצערנו מלחמה מייצרת לא מעט, וזה דוגמה לאחד מהם. כן, וגם שמתחברים לסיפור אישי, אז, כן, כן. אז החיבור הוא באמת הרבה יותר חזק, ובזה נעסוק היום, בשיבה והחזרה הביתה. זה הסיפור שנעסוק בו בעיקרה של התוכנית הערב. משפחת פיינשטיין מרחובות לא יודעת מה עלה בגורלו של בני, שלחם במוצב ליטוף במהלך מלחמת יום כיפור. כך מתחיל הסיפור. בני אבי נון מלווה את חנה ושני ילדיה ברגעים הקשים, אבל גם ברגעים השמחים. בני פיינשטיין חוזר הביתה מהשבי, הנה הכתבה. אי אפשר לדעת, בינתיים מחכים, את יודעת, עומדים. הנה, במי. תודה רבה. גברת פיינשטיין, יש לי הודעה משמחת עבורך. אנחנו בזמן הקיבל תודה של בעלת שבי, נכון? כן. אז ההודעה שיש לנו עכשיו היא לפי אישור רשמי שמתקבל מהשלטונות המצריים בנוכחות נציג הצלב האדום הבינלאומי, נמצא בעלך בנימין בשבי המצרי ויוחזר בימים הקרובים ארצה. ביום הגעתו תימסר לכם הודעה על שובו וכן נבטיח הסעתו למקום מגוריו. זהו. אז אני מבין... אני עוד לא מביא אותו, אני מבין שהיום מביאים את הפצועים. על כל פנים את יכולה להרגיש בנוח. חשבתי שאתה כבר מביא אותו. אם הייתי מביא אותו, אז הייתי מביא אותו. טוב. שלום לכם. תודה רבה, להתראות. אני חושבת שהימים האלה, היום, היומיים האלה, זה יהיה... כל התקופה הקשה, כפול... אז ככה, אחרי 10 ימים שלא שמענו כלום, פניתי לקצין העיר ושאלתי, עשיתי לברר מה ואם יודעים פחות או יותר את האזור שנמצאים או בכלל כל הפרטים שאפשריים ולא ידעו שום דבר. אמרו לי פשוט לחכות בבית ולהמתין. וזה שראיתי אותו בשבי אחרי כל אותו יום שחיכיתי לידיעה יותר גרועה, זה היה טוב. אני רואה שרואים אותו ברור. יש לך עוד תמונות? כן. רואים אותו ברור, והוא עומד, והוא שלם, והוא... פה הוא נראה כבר פחות טוב. כן. בבוקר שהגדול התעורר, אמרתי לו שהודיעו בחדשות של אתמול, שמתחילים עם חילופי שבויים. הוא שמח, הוא תכף רצה לדעת מתי זה יהיה, ואיך זה יהיה, ואיפה זה יהיה. אמרתי לו שבינתיים לא אמרו לנו, ואנחנו לא יודעים. הוא הבין בכלל מה זה, חילופי שבויים? כן, אמרתי לו שאבא יבוא, יחזירו לנו את אבא. והקטנצ'יק לא... הקטנצ'יק כן, אנחנו מספרים לו, הוא בערב שולח נשיקות לאבא, ואני מספרת לו שיש לנו תמונות, ואני מראה לו את התמונות, והוא מתבייש להסתכל על התמונה. כשאני מראה לו את התמונה, הוא מוריד את הראש וככה נרתע. אחרי אני הולך לשחק במשחק. תדע שאורי צלצל אלינו היום? ברמה. שאולי, אולי...
אולי עד יום שני אבא יגיע, אולי. פעם בלילה אני זוכרת שעמי הגדול שלי התעורר, והוא אומר לי, עוד פעם את בוכה, תדעי לך שאני לא רוצה שתפקי. את יודעת מה, בואי אני אבכה קצת, ואת תנוחי, נתחלף, ממש במילים האלה. אומר לי, אני לא רוצה שתפקי, אם אבא ידע שבכית, הוא יכעס עלייך. ככה כאן עם הילדים, עם הקטנצ'יק, עם הבן הקטן. אני חושבת שאין בו שום דבר יוצא דופן, הוא אבא רגיל, שצריך להיות. מה הוא עובד? הוא עובד בצוות של היחידה לתוכניות לימודים. הוא כותב תוכניות לימודים בחקלאות וביולוגיה. בן אדם צנוע מאוד, הוא לא מסתייג מפרסומת ומכל מה שמתלווה לזה. איך הוא יגיב שהוא יודע את אשתו בטלוויזיה ואת עצמו? אני מאוד מפחדת מזה. בבית, נכון. בבית, אמא, אורי הודיע לי שבני לא בא במטוס הזה בכלל. איך שאני מורידה את השפורפרת, אח של בני מתקשר, הוא אומר לי, הודיעו לי מקצין העיר. אמרתי, זה לא יכול להיות. תדע, התקשרתי לקצין העיר, הוא אומר שהוא בדרך. זה עצוב. חיי. לא נכון, היום הוא יבוא. הוא יבוא מה? היום. איך את מתארת לעצמך את הרגע שהוא יחזור? לא יודעת, אני נסה כל הזמן לראות את זה ולחשוב על זה, אבל לא, את נורא קשה לי לראות את זה, כי בטח על כל מה שעבר עליו, כל השעות והימים הקשים שהיו לו, תארת לעצמי שהוא לא יצהל ולא... יודעת, אבל מחכה, נחכה לרגע שנראה אותו פה. אני רוצה לראות אותו, זהו. מה שיהיה אחר כך אני כבר לא חושבת. קר לראות אותו, לראות שהוא מסתכל עליי, ו... אני חושבת שזה... מה תעשו? אני ארוץ אליו. שלום, בני פיינשטיין. שלום, בוקר טוב. התרגשת כשראית, כן? כן, מאוד. כן. בוא נגיד שהזמנו גם את חנה, רעייתך,
שביקשה לו לבוא, ואנחנו מכבדים את זה. היא כמובן גיבורת הכתבה הזאת. כמה... גיבורת החיים, כן. גיבורת החיים שלך. כן. כן, יפה שאתה אומר את זה. תגיד, כמה ילדים גידלתם? ארבעה. כמה נכדים, ברוך השם? 11, ברוך השם. ברוך השם, כן, ברוך השם. טוב, נתחיל. כשאתה רואה את התמונות האלה, זה מחזיר אותך, אני מניחה, גם לימים של השבי ושל הקרבות שהיו לפני, שזה בטח זיכרונות לא קלים. כן, גם את התמונות האלה, כל יום אתה חוזר לשבי, ובמיוחד עכשיו זה מהשישי באוקטובר עד ה-18 בנובמבר שחזרנו, זה ימים שתרצו או לא תרצו, זה מחזיר אותך למלחמה, לשבי. כל פעם תמונה אחרת, יכול להיות חלום אחר. כן, בחלומות? זה ממש, זה דברים דומים, לפעמים זה חוזר, תלוי מאוד, כי יש לנו בעיה של שינה, אז... עד שאתה נרדם, אבל קם מאוד מוקדם. כן. אתה מחפש גם כל הזמן לשמוע, בשביל אני כל כך אוהב להיות התוכניותים שלכם. אתה מחפש דברים, מה היה ברגע הזה. Mm-hmm. אתה מפחד לשכוח, אתה יודע, בגיל כן. מסוים אתה מתחיל... ואתה mm-hmm. מפחד לשכוח, אז אתה עושה שחזור, אז אתה חושב... תגיד. המלחמה הייתה מאוד מאוד קשה, צריך לזכור שראיתי דברים שהיינו על בעצם... בין, ראינו את הגרדום, זהו. אתה מכיר את התמונות שאנחנו רואים עכשיו? כן, זה אני זוכר, ודאי. 10 באוקטובר, אני הולך שם, שמו אותי ראשון, אני הרמתי את היד, והייתי גבוה, בלונדיני. כן. ושתני, ו... זה בקהיר. זה בכלא הבסיה בקהיר, ב-10 באוקטובר, אחרי אותנו, אחרי 3 ימים, יש כאלה מהיום להיום, שעברנו... תעינויים הכימה, לא יודע, הכי קשים, על הכי... שלא יודעת עוד אם תחיה או תמות. כן. עובדה שאותי אחרי יומיים מזה, שם אותי כאילו בבית חולים של הכלא, במרפאה, הייתי עוד איזה 3 ימים. למרות שיצאתי משם, אז עשו לי את כל הנזקים הגופניים שיש לי אותם עד היום. תגיד, מה זה היה מוצב ליטוף? מוצב ליטוף זה היה מוצב בקצה ה... דרומי של תעלת סואץ, בסוף אגם, בחלק הדרומי של אגם אמר הקטן, יש שני אגמים, אמר הקטן, זה היה נחשב למוצב בזמנו פלוגתי, שהיה מוצב אחד ואחד סמוך לו, היה לנו מ"פ, היה לנו מ"מ. הנה אנחנו רואים את זה, זה אתה, כן, שם. כן, זה אני, שעוד עמדנו עם הידיים למעלה, כן. כן. וכאן אגב הכירה אותי בהתחלה, אז היו גופיות עם חורים. כאלה, אז... נכון. בלטה, בלה לי, אתה יודע. היא זיהתה את הגופייה. היא זיהתה בהתחלה את הגופייה, ואחר כך... ורק את התמונה שאני יושב בה, הזמין אותה לירושלים, שרק הסיפור שהיא נשאה, והסודיות, כאילו שאנחנו... תכף את עצמה תדבר על זה, תכף נשמע אותה. אבל עוד מילה אחת על ליטוף. כמה לוחמים היו בליטוף? בסיבות, היה לנו ליטוף א' וליטוף ב', יחד ביחד כולם היו זה 26, 28, 5 מהם היו בליטוף ב', שאז היו 2 סמלי מודיעין ו3 מלווים, ועוד איזה 23, 22, 24 אצלנו. וכמה שרדו? שרדנו בסביבות, כולל הפצועים שחילצנו, בסביבות 9 חבר'ה. 9 הקרבות שם היו מאוד קשים, נכון? במוצב עצמו. הקרבות היו קשים, ברוך השם, אנחנו אחד המועזים חוץ מה... המזח ועוד אחד שהצלחנו להדוף את המצרים בעזרת הטנקים כמובן, אבל גם בעזרת אלה שנהרגו אצלנו. צריך לזכור, בשעה 5 אחרי הצהריים כל הקצינים, כל הסמלים נהרגו. הקצין האחרון נהרג, הוא היה דווקא עובד, נדמה לי שהם עובד רשות השידור, אז מיכה גלעד. ואז נשארנו לבד, ואז היה רגע ש... אז אתה לוקח על עצמך, נכון? את הפיקוד על המוצב? אני הייתי אחראי, מה שנקרא, זה מה שלימדו אותי בבן שמן, להיות מנהיגות. קיבלת על זה צל"ש הרמטכ"ל. בוא נגיד גם את הדברים שנאמר עליך, קיבלת צל"ש הרמטכ"ל, ונאמר במסגרת קבלת הצל"ש, במעשיו גילה רב"ט בנימין פיינשטיין, אומץ לב, כושר מנהיגות, מסירות ויוזמה. כן, תראה, כולם, לא בשביל להקנית, חס וחלילה, אני לא מקטין את מה שאני עשיתי, אבל לכולם היה מגיע שם, במעוז.
הנה אגב, מות הגור, כן? זה ב-75. נכון, מות הגור, שמעניק לך את ההצלש. כדאי להגיד למען ההיסטוריה, שמעט מאוד שבועים נדעו להם צלש עם אותות. נדעו בסך הכל עד כמה שזכור לי, ידוע לי, כאלה שהיו בחיים, כשלושה, זה היה הכל מהחיים. אם את תשימי לב בשלה, בצלש גם, לא היה שום כלום על הגבורה שבשבי. אני שנתיים שלוש אחרי זה כתבתי, שצריכים לתת לכל אלה שהיו בשבי גם, כי okay. לא מסוגלים להבין, האנשים, ותמיד שואלים כמה זמן או כמה זה, ולא מסוגלים להבין את מה שאנחנו עברנו. את העוצמה שבהישרדות. את העוצמה שבהישרדות, קודם כל במעוז. כן. ומיד אחר כך בעוצמה, כמו שתיארתי פעם, שזרקו אותך ישר, כמו שק תפוח אדמה, שאיבדת את כל האנושיות שלך, איבדת את כל את הכלום. אתה בעצם שק תפוח אדמה שמעבירים אותו ממקום למקום. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה ברשותך, להפסקה קצרה, מיד אחריה, המשך השיחה המעניינת הזאת, מבט לאחור, מיד חוזרים. הערב, ובואו לאכול איתי. די, באמת, אני לא יכולה ככה כבר, נו. בואו לאכול איתי, תוכנית אוכל אחרת, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. יורד גשם, לא יורד גשם. מתקלחים שתי דקות פחות וחוסכים 40 ליטר מים. כי אין, פשוט אין לנו מים לבזבז. שמעת שההסתדרות דואגת לנו? לא באמת. הקימו את ביחד, קהילת גמלאי ההסתדרות. פעילויות, הטבות, מועדונים, חוגים, זה כיף. אנחנו נקבל את כל ההטבות האלה, רק ביום שלסבתא היו גלגלים. ההסתדרות שם בשבילכם, גם אחרי הפרישה. בואו להשתתף בפעילות ההסתדרות למענכם. מועדונים, הרצאות, חוגים ועוד. להצטרפות ופרטים נוספים, חייגו כוכבית 2383. ההסתדרות, מובילים שינוי חברתי. קיבלתם אני הודעה. ועוד אחת, עם הרבה סימני קריאה. את יודעת שאני לחוצה בגלל המצגת הזאת שאת הכנת. אבל ליאת, צאי מהסרט. כשזה באמת דחוף, אני מתקשרת. שימוש בנייד מעלה את הסיכון לתאונה פי 10. אם זה דחוף, מתקשרים. בנהיגה, הודעות יכולות לחכות. הערב בעד כאן, יש שר ביטחון, אין שר ביטחון, יש הסדרה, אין הסתה, יש הדתה, אין לנו מושג מה הולך, אבל זה לא ימנע מאיתנו להביע דעה נחרצת בנושא. אם יישאר זמן, נדון בהתפטרות שזעזעה את המדינה, סופה לנדבר כבר לא שרת הקליטה. אני יודע, עד כאן הערב, מיד אחרי בואו לאכול איתי. כשאתה זר בעיר, כל מה שיש לך זה הגוף שלך. אנדריה נשארה ילדה, היא הייתה ילדה. אני לא מחשש שילכו בדרך העיר. אין לי דרך משלחנים, יש דרך שלי. העברים, מוצאי שבת, 9:50. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. כן, אז אנחנו כאן, שרון, חזרנו למבט לאחור סיפורו של בני פיינשטיין שיושב כאן איתנו, שהיה בשבי, ואנחנו רוצים עכשיו לשמוע את אשתו, את חנה, היא שהמתינה, היא מספרת בקיצור על סוג של חוויה קשה, כן, שהייתה לה כשהיא הלכה לקצין העיר, הלכה ליחידה לאיתור נעדרים, והנה הסיפור שלה, אחר כך נדבר כמובן עם בני, בבקשה. פתאום אני רואה שם איזשהו בן אדם נכנס, בן אדם מבוגר נכנס, הוא התהלך שם במסדרון, ופתאום, באופן פתאומי, הוא פרץ בבכי והתחיל לפקוט, אבל זה מין היה בכי קורע לב כזה, ממש, בקול אפשר לתאר את זה. וככה, במין דחף כזה ניגשתי אליו, ואני אומרת לו, למה אתה בוכה? מה קרה? אז הוא אומר לי שהוא מחפש את הבן שלו והוא לא יודע עליו שום דבר, ומהמלחמה הוא לא שמע ולא אי אפשר לתת לו גם שום ידיעה שיכולה לחזק אותו שהוא חי או נמצא בשבי. וסיפרתי לו שבעלי נמצא בשבי וגם אני הייתי באותו מצב
לא ידעתי שום דבר. הוא ככה שמע והוא הפסיק לפקוט, הוא ככה הקשיב לי לרגע, ואחרי זה יצא אחד החיילים שם ויראה לנו תמונות, ואותו האבא ניסה וחיפש, ופתאום הוא מסתכל אליי ורואה שאני מחזיקה תמונה. הוא ככה ניגש אליי והראיתי לו, אמרתי לו, אתה רואה, הנה בני. והוצאתי מהתיק וראיתי לו את התמונה של שני הילדים שלנו, ואמרתי לו, הנה שני הילדים שלי, ותראה, אתה מוכרח להאמין, לא יכול להיות. אם לא תאמין, זה לא טוב. אז הוא ככה ניגש אליי והסתכל ואומר, את יודעת מה שאת מחזיקה ביד? יש לך את התמונה שלו. אם לי הייתה תמונה או זה שהיא ידיעה, הייתי יוצא בריקודים עד תל אביב. את לא יודעת מה זה, למה את בוכה? אני זוכרת ששנינו ישבנו שם ובכינו. יש תמיד את החלק הזה שנגמר הסיפור הטוב ואתם נפגשים, ובעצם גם אחר כך יש הרבה מאוד קושי, נכון? כן, הרבה מאוד. היום זה נראה הכל מטפלים וכו', אבל צריך לזכור, וזה חשוב לי. אולי בגלל זה הסכמתי מיד גם לבוא. 25 שנה אף אחד לא הסתכל עלינו, לא אכפת מאיתנו. 25 שנה, וגם אחרי זה, אני לא רוצה להיכנס למה שהיה מאז ועד היום. אבל צריך להבין, חנה באוגוסט 74 הלכה והתיישבה במסדרונות אגף השיקום, ופשוט פרצה בבכי שם, אני לא הייתי איתה. ועד שבמקרה, מישהי מלאך, ברכה סמש אחת, ניגשה אליה, וככה התחילו איכשהו, קראו לי. אבל לבוא אחר כך לוועדות הרפואיות, זה היה פשוט... מה זה היה? זה היה סוג של זלזול במה שאתם עשיתם? מה? קודם כל, היה ודאי שהיה זלזול. אני לא רוצה, עוד פעם, זה לא המקום... מה הלכנו לשבי, החיילים סוג ב', אפילו רב אלוף בר לב, אני שומע את כל העיתונים מהתקופה, כל דבר שיום כיפור, יש לי ארכיון בבית, רב אלוף בר לב, אז לא היה איפה להתגונן בפייסבוק או במה שלא יהיה טוויטר, רב אלוף בר לב, אז כן, אם לא היו חיילים סוג ב' שמה, אז הצנחנים היו, כאילו היו מציגים יותר, לא רוצה להגיד מה... מה קרה לסדירים המסכנים, שלא היה להם בשלות נפשית בשבי לעומתנו. תהיית יש מילואים, אז צריך להזכיר את זה, כן. וצריך לזכור שבמלחמה, מי היה המאור שלנו? זה החבר ירושלמי, מה זה מבוגרים? חטיבה ירושלמי. אבל היינו אנשי מילואים, כולם, אני נחלאי, היו צנחנים. אסף, אותו אבא רב, זה אבא של רייבר, גולני, אתם פרח לשם הפרטי שלו, משפחת רייבר. שלך, הוא בוגר כפר הרואה. בחור נלחם עד הרגע שהוא ממש ליד הגדרות היה. בני, כמה חנה סחבה את כל מה שאתה מספר יחד איתך? היא סוחבת עד היום. עד היום. תסביר. תשמע, ברגע שנזכרה לי, היא לא יכולה כבר לסבול, לא יכולה להיכנס איתי לאגף השיקום. אני לא רוצה להביא פרטים אישיים, אבל להיכנס לאגף השיקום זה ימי חיים. צריכה לקחת שני ואליומים של זה. מה זה היה? זה קשה, אבל גם לי, תשמע, אני נכנס, יש לי דפיקות לב, לא משנה. ואני ככה, יש לי ביטחון, אני מסוגל להרצות ולרצות לכל העולם. אבל להיכנס לאגף השיקום, אני כמו במרכאות נמושה, אני נצמד ושם מתחיל לדפוק על השולחן. נשאר קשר ביניכם? מה? בין האנשים שהיו ביחד בשבי, נשאר ביניכם קשר? יש לנו את העמותה שלנו, את הרים בלילה, שנלחמת בשבי, נלחמת, שמי, זה כבר אנשים... רובם עברו את גיל 65 או 63, רובם בני 70 פלוס, ולכן אין כל כך מה... אתה זוכר? אין לנו כוח. זה הרגע, כן? הרגע... איך זה יושב אצלך בראש הרגע? זה נפריע לי כל מה שהיה מסביב, עתיד שסתלקו כבר. זה כאן אני אומר, כבר היה שם מסביב, המשפחה וזה. אתה חזרת עם מתנות? זה נראה שהבאת מתנות לילדים. אני ביקשתי מהבחורה שתעצור שם, ונדעו לנו איזה כמה לירות בשדה תעופה שם, 20-30 לירות, שרק חתמנו, הורידו לנו ממה שכביכול היה מחזיר מגיע לנו, ואמרתי, תעצרי ברחובות שם בקצה העיר, וקניתי שתי מתנות לילדים, לחנה לא. זה בסדר, כי חזרת מחול, צריך להביא מתנה. כן. הילדים גם... נושאים את הכאב הזה של השבי, זה חלחל לתוך כל המשפחה. עם הבנים שתקראי את הפייסבוק הנשיא של הבנות שלי, הבן הגדול, הבן השני, זה שרואים אותו קטנצ'יק,
פחות מבטא את זה, רק שקשה לו וזה, אבל הוא כאילו משליך את זה עליי. אגב, הנה המשפחה, כן? חבורה. ויש עוד נכדים מאז, נכון? כן, יש עוד שלושה נכדים. עוד שלושה. 11, אבל זה חשוב להגיד, הבן הגדול שלי, שאחרי סדרת השבי שלו היה, לא משנה, בסדרת השבי, שהם היו בקורס טייס, שתי הבנות שהיו בחוויה. הבנות נולדו אחרי, כמובן. הבנות נולדו, אחת הייתה ילדת מלחמה ב-75, הנה, זאת האמצעית שם, הייתה ילדת מלחמה. שנת 75, אם אני זה האיראן, כולם בלי שערות, אבל הם מקנים לי. זה הילדים מהכתבה, כן? זה הילדים, שניהם, הבנים זה מהכתבה. אבל אתה אומר מה, שהם עברו את סדרת השבי, הם התייחסו אליך אחרת? בעיקר הגדול, הם עברו קושי, הגדול עבר קושי מאוד גדול. כן. הם מזכירים את זה בלי להרגיש, אבל הבת הצעירה היא פסיכולוגית, היום מטפלת בקבוצות וזה. אבל כשהייתה צעירה, היא הייתה זורקת לי מילים, כי גם אני, לא, אני תראי, רק כשאתה מסתכל בראי, אתה, ומי זה הראי, ראי זה אשתך, ואני יודע כמה, לקח לי שנים, המון שנים, בעזרת מומחים שבכלל לא רציתי להגיע להם, להבין שאני, איך כתבו במשרד הביטחון, הפרעה נפשית, קשיים בתפקוד, לא משנה שלא היה זה אפילו את המילה פוסט-טראומה, כי חשוב שאנחנו מופרעים ממש. אנחנו לא מופרעים, אנחנו חיים, עשינו, אני עשיתי דברים, אני חושב שהם מדהימים, אבל בפנים אני כמו אש. מה אתה עושה היום? היום פצנר, אבל... בחצי שנה האחרונה אני לא עושה כלום, אבל בחיים שלי אני, כמו שמענו שם, פיתחתי ספרי לימוד בכל תחומי הוראת המדעים, והכשרתי אלפי מורים שאני גאה בהם, בתחום הוראת המדעים, מדעי החיים וחקלאות, שזה המורים הטובים ביותר שיש, התחום המאוד מאוד מפותח, והייתי המון פעמים בחול כשליח של ישראל בהתחלה, רק כך הזמין אותי באופן עצמאי, והיה לי ירחון והיינו עושים סדנאות וקייטנות, חינכתי עשרות אלפי חניכים שהיו בסדנאות שנקראות מחשבים. תראה, בסוף אתה סיפור אופטימי, עם כל הכאב ודברים הנוראים שאתה מספר, ואני שותף לך מאלף וטף, באמת. אבל אתה בסוף סיפור אופטימי, כי אם מתגברים על זה, זאת אומרת, לאדם יש עוצמה. צוחקים על, במידה מסוימת, צוחקים על המצרים, שהם ניסו לחסל אותנו. אני לא קונה את כל הקונספירציות, את כל זה, הם באו, ותראה ברוב המרוזים, לא יכול, אין זמן לספר את זה, אבל חבר'ה, יצאו מרוזים, מן עכשיו רק עשיתם סדרה במפצח, באיזה ערוץ, וזוכר איזה, החבר'ה ישו בבונקר, יצאו, והרגו כמעט את כולם. נכון. אותו בחיזיון. אנחנו נלחמנו, ניצלנו מזה, אבל מי ידע כשהלכנו בשורה, בשבי, עם דגל, עם סדין ירוק, שלא יקצרו אותנו, היה כמעט בטוח שהורגים אותנו. כן. אז אתה לא... אבל אתה גאה במה שעשית, תשמע, חי זה אחדים, עוד יש לנו אולי פוטנציאל לעוד אחד. יופי, שחיים. יופי, כן, כן. חשבת שהשלום ממצרים הגיע כל כך מהר במשפט אחד, תגיד. לא, היה לי, לא האמנתי, אבל כעסתי על כל המנהיגות, למה לא עשו את זה לפני זה? שאתה רואה את הסדרות על ה-73. תראה רגע את הקטע הבא. כן. טוב, אנחנו כבר כמובן לקראת סיום התוכנית, ולציין מה יהיה לנו מחר במבט לאחור, אז בהקשר ישיר למה שדיברנו פה, האם ייתכן שאנואר סאדאת אכן מגיע לביקור בישראל? נשיא מצרים הציע, בגין מזמין, הציבור בישראל עדיין מפקפק, הנה קטע ממשאל רחוב שנשדר מחר. האם יש סיכוי שסאדאת יגיע לביקור? בגין וסאדאת ייכנסו להיסטוריה, ואני מאמין בזה שבאמת, אם ירצה השם, באמת יגיע ארצה. יהיה נחמד, אני חושב, אם הוא יבוא. בכל פנים... אחתו לטעל. אני לא מאמינה. מדוע? זה יותר מדי פנטסטי להיות מציאותי, בוא נאמר. דעתי שהוא לא יבוא. ואם יבוא? אם יבוא, זה אחלה בסחלה. הידיעות האלה על ביקור צפוי של סאדאת בארץ גורמות לך להתרגשות? התרגשות מאוד, ומקבלים אותו, נקבל אותו כמו אורח הכי יקר מכולם. מדברים על זה הרבה במשפחה שלך, החברים שלך מדברים על זה? כולם מדברים על זה, מקווים לקבל אותו יפה ושיהיה שלום. אתה לא מתרגש מאפשרות כזאת? לא, אני לדעת, אני רגיל לדברים האלה. אז אתה מן הסתם מרגיש שזה הגיע מאוחר מדי. אגב, זה ה-19 בנובמבר, ביקור שלך. אני חזרתי ב-18 בנובמבר. זה היה קשה, קשה לראות אותו, כל דבר שקשור למלחמות, כמו שהיום בלילה, אני... לא, אבל כשהגיע לכאן בתור גיבור שלום. אני אמנתי בבית, למרות שלא הייתי איש ליכוד בכלל, אף פעם להפך, בדיוק ההפוך.
אבל בגין עשה לי משהו, תראו את בני בגין, במיותו מחליטת ירושלים, זה אנשים, בגין היה אחר, זה היה דור אחר, והאמנתי שהוא יעשה את זה, וגם דיין היה חייב לכולנו. אנחנו, בטח, אנחנו מאוד מאוד מאוד... ודרישת שלום לחנה, ולילדים המקסימים שיש לכם, באמת. התרגשנו יחד איתך בתוכנית הזאת. ותודה לכם, וכל הכבוד על התוכנית שלכם, תמשיכו. תודה, תודה. תודה רבה לך, תודה. אז מה? נתראה מחר. כן, נחזור מחר. מבט לאחור. תודה רבה לכם. נתראות, תודה.